אוקיי, אז כמו שאתם רואים, התבנית הזאת כבר אושרה, ואפשר לבוא ולהתחיל להשתמש בה בפלואוס השונים שאתם בונים. אתם יכולים בעצם כבר לשלוח את ההודעה הזאת ללקוחות. במקרה הזה, אני שהשארתי את התבנית הזאת, אם יש לכם תבנית מושלת, אתם יכולים להשתמש בה. אבל הסרטון הזה הוא יותר בשביל משהו אחר, משהו שלא עברנו עליו עדיין, משהו שהשארתי לוידאו אחר, שזה בעצם הכפתור של התרשימי זרימה. נבטל את זה, ובואו נעבור על זה, איך מקימים תרשים זרימה, ממה הוא מורכב, ואיך אחרי זה לבוא ולהשתמש בו. אז תרשימי הזרימה נמצאים פה בעצם תרשימי זרימה בוואטסאפ. איך יוצרים אחד? הנה פה הכפתור הכחול, יצירה. נותנים לזה שם, פה זה בערך המקום היחיד שניתן לתת שם בעברית, טסט אחד, קטגוריה, נגיד סרבי, אפשר לבחור פה כמה קטגוריות, אבל אנחנו נלך רגע על סרבי בלבד. בחרנו את הקטגוריה, שמור. זה, מה זה? אז נגיד טסט 12. הנה עצרנו את הפלואו הראשון, את התרשים הראשון, אבל הוא עדיין בדראפט. אנחנו נעשה לו פרסם רק אחרי שנסיים לבוא ולערוך אותו. איך עורכים אותו? דרך הכפתור כאן, עריכת מסמכים. עכשיו, יש לנו פה רק מסמך אחד, מסך אחד, כרגע נערוך אך ורק את המסך הזה. איך רואים אותו בתצוגה? Welcome screen. עכשיו, בשביל לבוא ולהראות לכם איך נראה כמה מסכים, הנה, הוספת מסך, והנה יש לנו פה בעצם למעשה שתי מסכים, רוצים 3 מסכים, יאללה, 3 מסכים. מה שעושים עכשיו מפה, זה באים ומגדירים את המסכים האלה. אז נגיד ה-Welcome screen, ובאמת Welcome screen, ומה שאנחנו יכולים לבוא ולעשות פה עכשיו, זה לערוך את זה. אז כמו שאתם רואים, ה-Welcome הזה, אנחנו יכולים לבוא ולערוך אותו, שזה בעצם ברוך הבא לסייפלו. נגיד, אוקיי? את ה-Hello World, אנחנו גם יכולים לבוא ולערוך, לכתוב את זה נגיד, ברוכים הבאים. רגע, רק בעברית. ברוכים הבאים. סיימנו, לוחצים done. אפשרות נוספת שלנו נגיד באותם ברוכים הבאים, זה להפוך את זה לכותרת משנה שזה הופך להיות קטן יותר, או כותרת גדולה שזה גדול יותר. done. את ה-Let's Start Building גם כן אפשר לבוא ולערוך. בואו נעבור שאלון קצר לקבלת הפרטים ונחזור אליך בהקדם. נגיד, את זה אפשר לבוא ולעשות מודגש, אפשר לעשות נטוי, אפשר לעשות, למחוק את זה כביכול עם פס, לעשות חוצה, וזה 3 האפשרויות המרכזיות שלנו בנושא הזה. סיימנו, done. כמובן שאפשר לבוא ולהפוך את זה גם כן לכותרת, סוג של, זה פשוט קטן יותר, גוף טיפה גדול יותר, ודן. את ה-complete אנחנו יכולים לבוא ולכתוב פה לשלב הבא, כי יש לנו 3 מסכים, ואנחנו תכף נגיע לזה. הלאה. מפה אנחנו יכולים לבוא ולהוסיף פה פריטים. איזה פריטים? או כותרת, כמו שאתם כבר ראיתם, גוף, כמו שאתם כבר ראיתם, או בעצם כבר להתחיל לקבל מידע מהלקוח. אז נגיד טקסט. טקסט זה בעצם בשורה אחת, הטקסט, אנחנו נכנסים לזה, נותנים לזה שם, אז נגיד טסט 1, ואז התווית, שזה בעצם החלק הזה, אנחנו אומרים, נקרא לזה, מה שם העסק שלך. יופי. טקסט עזר, יכולים לתת פה איזשהו טקסט עזר, כדי לבוא ולהכווין אותם, נגיד, פה אין לנו באמת טקסט עזר, אבל נגיד, ואנחנו באים ומבקשים קצת יותר פרטים, נעשה את זה הבא בתור, אז אנחנו יכולים להשתמש בטקסט עזר הזה, כרגע אנחנו לא צריכים. מינימום תווים, אנחנו יכולים לבוא ולהגיד שהמינימום תווים צריך להיות 20, ואז משהו פחות מ-20 תווים זה פשוט לא יעבור. אז נגיד שם מינימום תווים זה 2. מקסימום תווים יכול להיות 50 נגיד. הלאה. אנחנו יכולים לבוא ולעשות ערך פתיחה דינמי, ולכתוב פה נגיד שם עסק, אבל לא צריך את זה. הלאה. שדה נדרש, אנחנו יכולים לבוא ולהגיד שזה חובה, או לא חובה. נגיד שזה חובה. סיימנו, done. ונגיד השאלה הבאה שלנו היא קצת יותר ארוכה, אז בואו נשתמש בתיבת טקסט ארוכה יותר, שפה כבר אפשר לכתוב Enter'ים.
שורות חדשות. בואו ניכנס לזה אבל לעריכה, נקרא לזה טסט 2, חובה לתת שמות, תווית, נגיד אנחנו רוצים את קהל היעד של הלקוח, מי קהל היעד שלך. טקסט עזר, נגיד נא לפרט ככל הניתן, זה יעזור ככל הניתן, התשובה מאוד תעזור לנו, מאוד תעזור לנו. נגיד, ואז הנה כמו שאתם רואים, זה מופיע כאן, ואפשר גם לבוא ולהרחיב את התיבה הזאת כדי שתהיה גדולה יותר. הלאה, מינימום תווים, יכולים לבוא גם עוד פעם כמו פעם קודמת, יכולים לבוא ולהגיד שהמינימום תווים זה 10 נגיד, אוקיי? 5. ואז פחות מ5 תווים זה פשוט לא מתקבל. גם כן, שדה נדרש, דן. ואנחנו יכולים לבוא ולהוסיף פה עוד כל מיני דברים לשם הדוגמה, כרגע נדלג על זה, וגם את זה נעשה בעמוד. אתם יודעים מה? נעשה את כולם כבר בעמוד הבא. נגיד סיימנו עם המסך הזה של ה-Welcome Screen. עכשיו אנחנו רוצים לבוא ולעשות Middle Screen. Middle Screen. רק אנגלית כמו שאתם מבינים. וזהו. Middle Screen, כותרת. ולפני זה איך לעבור ל-Middle Screen כדי לראות אותו. לוחצים פה והנה ה-Middle Screen. כותרת, פרטים נוספים. נגיד. עכשיו, הפריט הבא שנגיד אנחנו רוצים לבוא ולעשות לפני התאריך. תאריך נעשה בסוף. וגם את זה נעשה בסוף, זה נגיד בחירה. נגיד אנחנו רוצים שהוא יבחר בעצם בתוך רשימת בחירה איזה שהם תשובות. אז פה כמובן נקרא לזה טסט 3, בחירה. אז נגיד שזה בחירה, הבחירה זה בעצם כמו שאתם רואים זה. אז יכול להיות שגם אנחנו נבוא ונעשה איזה סוג עסק יש לך. תיאור, יכולים לתת פה איזשהו תיאור, ובאופציות אנחנו יכולים לבוא ולכתוב פה נגיד מעביר וובינר, ייעוץ וליווי, פה ניתן נגיד נותן שירות, מומחה ידע, באפשרות 3, ונגיד פה סיימנו. כמובן אפשר לבוא ולהוסיף פה עוד פריטים כמו שאתם רואים. כרגע לא צריך אותם, אז פשוט נמחק אותם. הלאה, נגיד זה האפשרויות שלנו, ואנחנו עכשיו רוצים לבוא ופה סיימנו, ואנחנו רוצים להוסיף פה עוד איזושהי אפשרות. אז לוחצים דן, ומוסיפים פה עוד פריט, אז נגיד רשימה נפתחת. וברשימה הנפתחת נכנסים אליה ונגיד, וזה כמובן טסט 4, רשימה נפתחת, נגיד הפעם אנחנו רוצים את האתגר, עם איזה אתגר העסק שלך מתמודד כיום. רגע, זה עד 20 תווים, נכון? מה האתגר העסקי שלך? ואז פה נגיד באפשרויות שלנו, זה יכול להיות לידים קרים, עד 30 תווים כמו שאתם רואים, כל תווית חייבת להיות, תהליך מחירה לא עקבי, ונגיד החלק הבא, לא מבצע פולו-אפים, ונגיד האחרון לא מצליח למכור. זהו, סיימנו פה, עושים דן. ואז פה אתם יכולים לבוא ולראות את כל האפשרויות האלה. ונגיד שפה סיימנו. לשלב הסופי. והנה הכפתור, ברגע שרשמנו פה בכפתור כותרת לשלב הסופי, הנה השלב הסופי. ונגיד אם סיימנו עם המסך הזה, ואנחנו באים ועוברים לפיינל סקרין.
פיינל סקרין. נעבור לזה כדי לבוא ולראות אותו. בואו נקבע פגישה. אוקיי. אז אחרי שבאנו ועשינו את זה, אז אנחנו אומרים יאללה, החלק האחרון זה באמת בואו נקבע פגישה, ואנחנו רוצים גם פה את הפריטים, כמובן פה סיום. מוסיפים פה את הפריטים, בואו נעבור גם על מה ששכחנו במסך הקודם, בחירה מרובה. אז בבחירה מרובה, זה היופי בתוך גם התהליך זרימה הזה, זה שאפשר לבוא ולבחר כמה אפשרויות. ותכף אנחנו גם נבוא ונראה איך זה נראה. אז פה זה יהיה טסט 7 נגיד. והבחירה מרובה, זה בעצם אנחנו באים ואומרים שנגיד התווית שלנו זה איזה מה מהשירותים שלנו מעניין אותך. אוקיי? מה מהשירותים שלנו מעניין אותך. הלאה, אפשר לתת פה איזשהו תיאור, לא חובה. ופה אנחנו בעצם אומרים, נגיד, פיתוח צ'אטבוט, פה פיתוח אוטומציה, מערכת וואטסאפ, פיתוח CRM, ונגיד שזהו. או שבאים ומוסיפים פה משהו אחר, נעתיק את זה שנייה כדי שיהיה לנו מהיר, 1, משהו אחר 2, ומשהו אחר 3, בשביל שנוכל לבוא ולהדגים לכם את זה בהמשך. ואפשר להוסיף פה עוד פריטים, ואפשר לבוא ולהגדיר מה המינימום פריטים שהלקוח חייב לבחור, 1, ומה המקסימום שהוא יכול לבחור, מסך הפריטים שאנחנו באים ומקימים פה. סיימנו, כמו תמיד, לוחצים done. ואחרי שבנינו את כל המסכים שלנו, עושים שמור. רגע, שכחנו לעשות פה בעצם את הנושא של התאריך. אז בואו נעבור רגע לפיינל סקרין, ונוסיף פה לא עוד מסך, אלא נוסיף פה עוד פריט, שנקרא תאריך, שפה בעצם זה נקרא לזה טסט 8, ובתאריך מה שאנחנו רוצים לבוא ולעשות זה מתי נוח לך שנפגש, נגיד. ואז פה בעצם הלקוח יכול לבוא ולבחור את התאריך פגישה שלו, נגיד זה. אתם רואים? איזה יופי. זהו, זה בנושא הזה. אם אנחנו רוצים להפוך את זה לחובה, אז עושים את זה פה כמובן לחובה. תאריך מינימום, תאריך מקסימום, לא חובה לבוא ולהכניס את זה. הלאה. סיימנו, done. ונגיד אנחנו באים ורוצים גם לבוא ולדבר להם במייל, אם שאלנו את המייל שלהם באמצע, אז פה נגיד הרשאת דיוור, לוחצים פה, מאשר דיוור במייל ובוואטסאפ, לשם הדוגמה. ולעשות קרא עוד בכתובת האתר, נגיד שזה האתר שלנו, באים ועושים את זה, ואז הלקוח יכול לבוא ולחוץ פה ולעבור לאתר, לקרוא על המדיניות פרטיות שלנו ומה שתבחרו. סיימנו, done. כמובן, שם טסט 9, done. והפריט האחרון שלא עברנו עליו זה קישור מוטמע. קישור מוטמע זה יכול להיות נגיד גם כן לאתר שלכם, לעוד פריטים שלכם, או מה שתבחרו. מטמיעים פה פשוט את הקישור, נגיד גם כן אותו קישור, ואז הלקוח יכול ללחוץ על זה ופשוט לעבור לאתר עם כל המוצרים שלכם. סיימנו, done. סיימנו עם הכל, שמור, וסיימנו לבנות את התרשים זרימה הזה. אם אנחנו רוצים לבוא ולאשר אותו, עוברים עוד הפעם על כל תרשים הזרימה. אפשר לעבור עליו גם כאן, לראות איך הוא נראה בפועל. הנה הוא. אז אפשר לבוא ואפילו לנסות אותו. כמו שאתם רואים. סליחה, הגדרתי פה מקסימום תווים ולא מינימום, טעות שלי. לשלב הבא, השלב הבא זה לא, בגלל שאני בתצוגה זה לא עובד לי פה, אז מידל סקרין, לבוא ולבחור פה, הנה בחרנו,
עוברים רגע לבדוק את הפיינל סקרין, אפשר לסמן פה כמה דברים כמו שאתם רואים, סיימנו, לוחצים פה סיום, כמו שאתם רואים פה, מידע נוסף גם, אופס, אבל זהו, ככה זה נראה, וזה בעצם היופי גם כן בתוך תרשים זרימה, שאפשר לבוא ולעשות דבר כזה בוואטסאפ, אבל הזהרה קטנה פה, כוכבית, הצורה הזאת נראית אך ורק בטלפון. במחשב תהיה לזה שגיאה, או שאפילו לא יראו את ההודעה הזאת במחשב. בטלפון רואים את זה, לוחצים על הכפתור, עוברים לסרבי הזה, עוברים לשאלון, זרימה הזה, איזה יופי. נראה ממש ממש טוב, מניסיון עם לקוחות אחרים. לקוחות מאוד מבסוטים מזה, כי זה פשוט מקצר הרבה מאוד דברים, וגם תהליכי בנייה של בוטים, וגם זה נראה אחרת, וגם לפעמים זה נראה מאוד מקצועי, תלוי כמובן איפה באים ומשלבים את זה. הלאה. אז אחרי שסיימנו ועברנו על זה ואישרנו את הכל ואמרנו, זהו, אנחנו מפרסמים את זה, עושים פה פרסם. וכמובן שברגע שאנחנו עושים פרסם, לא ניתן לבצע יותר שינויים. בגלל זה כל כך חשוב. לבוא ולאשר שנייה את הדברים האלה, לעבור על הכל, הכל מאושר, רק אז עושים אשר. ברגע שאישרנו את זה, אנחנו רואים פה בעצם published. זהו, זה פורסם. ומה שעכשיו אנחנו באים ועושים, אחרי שפרסמנו את זה, אנחנו יכולים לבוא ולהשתמש בזה בתוך התבניות הודעות שלנו. איך משתמשים בזה? טוב ששאלתם, תבניות, נותנים לזה שם, לא משנה איזה, בוחרים פה משהו, נגיד utility, ואם עושים פה כפתור תרשים זרימה, הופה, זה נמצא פה. ואז בעצם הלקוח יכול לבוא וללחוץ על הכפתור שנקרא לתחילת השאלון, נגיד, ובום, הוא מתחיל את השאלון שהרגע בנינו ועונה עליו. ברגע שהוא מסיים, כמובן שזה פה, אתם רואים את זה, אפשר להפעיל לזה אוטומציות, שיעדכנו את ה-CRM, שיעשה מה שאנחנו בעצם בוחרים, אבל קודם כל אנחנו צריכים לאשר את התבנית, ואחרי זה גם כמובן כבר לבנות את כל שאר הדברים, וזהו. אבל ככה בעצם בונים תבנית עם כפתור של תרשים זרימה. קודם כל בונים את התרשים, ורק אז אנחנו באים ובונים על זה את התבנית. וזהו, עד כה וידאו די ארוך, שיעור די ארוך, אבל כן היה מאוד מאוד חשוב לעבור על זה, כי יש פה הרבה מאוד אפשרויות, יש פה אפשרות מאוד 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 מגניבה, כבר בוואטסאפ, כל השאלונים שאתם כבר מכירים, fill out, shmill out, כל הדברים האלה, forms, אפשר לעשות את זה כבר ישירות בתוך הוואטסאפ. המגבלה היחידה, כמו שאמרתי, רואים את זה אך ורק בטלפון, וזהו. אבל אתם יכולים כבר לבוא ולעלות עם הדברים האלה לאוויר, ולתת שירות לעצמכם, ללקוחות שלכם, מה שתבחרו. ויאללה, שיעור של התרשים זרימה נגמר, ויאללה, נמשיך לוידאוים הבאים על המערכת. ניפגש בוידאו הבא.